נכנס אדר, מרבין בסימן. מרבין, למה לא מרבין? למה לא מרבין? מרבין. לפעמים אנחנו אומרים ש... מרבין זה מרבי נחמן. מי שבאמת רוצה ללמוד איך להיות בשמחה... אצל רבנו באמת אפשר בספרים למצוא את הדרכים, את העצות. איך להיות בשמחה. נתנו לנו שני חודשים להיות בשמחה. חודש אחד זה כבר לא מספיק גם, אנחנו צריכים שאלה מוגרת. מי שבאמת רוצה להיות יהודי. הוא לוקח לעצמו כל מיני חומרות, כל מיני דברים, כדי עוד יותר להיות יהודי יותר טוב. בדרך כלל, הרבה פעמים, מרוב חומרות, לפעמים אנחנו הולכים לאיבוד, כמו שרבנו כבר הזהיר. חומות יתרות, לפעמים יכולים להפיל את האדם לעצבות גדולה, מרוב שהוא מחמיר. יש איזו חומרה שמאוד מאוד חשוב להחמיר בה, ומשום מעטים אלה שמחמירים בה. זה החומרה של השמחה. רבי נתן אומר שמי שקורא בספרים של רבנו והוא רואה, מעלת השמחה, מעלת השמחה. וואי, מה זה? וואי, יותר טוב מקודם. לא, פשטות. הפשטות זה הכי טוב. זה לא שומעים. זה עזר השם. אז רבי נתן אומר שאדם רואה מעלת השמחה. כמה דברים קורים בעניין של השמחה. בן הקדוש אומר שעיקר יישוב הדעת של ה... שכל אחד צריך שיהיה לו דעת. זה המניות, תמיד חייב להיות קצת בעיות. בלי בעיות אפשר בשמחה. אם אתה בשמחה בלי בעיות, זה לא שמחה רצינית. רבינו הקדוש אומר, יישוב הדעת על ידי שמחה. עיקר יישוב הדעת, תורה י' כותב מרן, תניא, רבינו אומר שעיקר יישוב הדעת הוא על ידי שמחה. שעל ידי שמחה יכול ליישב את דעתו, לחשוב על תכליתו, מה אני עושה בעצם בעולם הזה, מה התכלית שלי מחיי העולם. על ידי שמחה אפשר לזכות ליישוב הדעת. מי לא רוצה יישוב הדעת? אם אדם לומד, לומד, מתפלל, עושה הרבה דברים טובים, ואין לו יישוב הדעת, כל היום גולבל, גולבל, דואג, דואג. אולי ככה, אולי ככה. נו, זה נשמע יותר טוב. לא, זה לא יגיד. נשמע, נשמע, זה רבה שאני ידע, זה לא יגיד. לא, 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 לא. זה לא יגיד. תאמין שאני... איי, זה לא יגיד, איפה זה? שביבה. את מה? אני בינתיים לא רואים מה יגיד. בינתיים מסתדרים עם מה שיש. תוריד, תוריד בודם. לא צריך מדי חזק. לא שומעים אותי? שומעים, לא? שומעים, בסדר. אז הבן אומר ש... גם אם אתה לומד ואתה... יודע הרבה דברים, אתה צריך שיהיה לך יישוב הדעת, אתה צריך להיות רגוע, אתה צריך להיות... לחשוב, להיות ממוקד. לא להיות מבולבל. אז הרב אומר שיישוב דעת זה רק על ידי שמחה. כשאדם הוא בשמחה, הוא יכול להשיב את דעתו. אז כבר אנחנו רואים איזה דבר חשוב, זה יישוב דעת. בלי שמחה יש יישוב הדעת.
הרבל אומר שכל... אל תעשה מדי רגע, זה לא... לא צריך מדי רגע. צריך רק שיש מור, זה הכל, קצת. קצת גם טוב. הרבל אומר שכל ה... הרבל אומר שכל החולאים שבאים על האדם לא עלינו, כל החולאים באים בגלל קלקול השמחה. מי לא רוצה להיות בריא? כל החולאים שבעולם. כבר הרבנו מדייק המילים, כל החולאים. לא באים רק, אני לא זוכר, תורה כ"ד, תניאנו. רק מקלקול השמחה. כל החולאים ורק מקלקול השמחה. זאת אומרת, הרבנו דייק. לא תגיד אולי יש חולאים שלא, אולי כן, כל החולאים. באים רק מקלקול השמחה. אני אגיד לך, חכם לא יכול לעשות מזה בטוח. אתה לא מסתדר. אז רואים שהעניין הזה, אל תבין, אל תבין את הבולים. אל תבין את הבולים. זה בסדר, שומעים, נכון? שומעים? אתה שומע אותי שם? שומעים? אם אתה מרים זה, אתה מאבד את הכל. זה כמו קוראת השם. אם אתה מגביר בו עם יותר מדי, צריך הכל בישוב הדעת. במידה שהלהבה תבער יפה. שלא ירגעו ישם מלפעמים לחבר את הנר. אז רואים שמחה, כל החולים. אמרתי, אל תלם, אני לא שומע. כל המחלות באים כקלקול השמחה. טוב, יותר מדי חזק, לא שומעים. מה? לא שומעים. לא שומעים את התוכן. שומעים רק רעש. העיקר זה לשמוע את התוכן. אז כל הרפואות, כל הרפואות לכל החולאים זה על ידי שמחה. רבנו גילה התיקון הכללי, שזה עשרה מיני נגינה, זה קשור לתורה, לעניין של השמחה. הוא רואה עוד עניין של השמחה. רבנו אומר שכל העבירות שבעולם, כל העבירות שבעולם באות מקלקול השמחה. שהקליפה הזאת שנקראת יללה, שמייללת כל הזמן, שהיא מביאה את האדם לכל התנועות החיריים שיש. למה נקראת יללה? זה עצמות. נעשו יגון והנחה, יגון והנחה, כתוב בספרים, בסידורים של הספרדים כתוב יגון והנחה, מה כתוב? יגון, סמך מהם, הנחה, אשתו של הסבא. מסתבך שמודע, זה פירוש, פירוש מדויק, פשוט ומדויק. אז אם רואים שהבן הקדוש אומר, אם אדם הוא בשמחה, שיהודי עובד השם יתברך בשמחה, השם יתברך בעצמו שומר את בריתו, כך אומר הרבה. השם יתברך, השמחה מביאה אותו לשמירה מאחר. ראו כבר כמה דברים עכשיו דבר, ראינו לעניין של שמחה, יישוב הדעת, רפואה, תשובה. יש גם כזה דבר ש... תשובה מתוך שמחה. כשהבנו מדבר בתורה זמרה אלוקי בעודי, בתורה שפה ב', שם הבנו מדבר שמוצאים נקודה טובה, עדיין את עצמו לכף זכות. נכנסים באמת בכף זכות, ויכולים להתפלל, ויכולים להעלם, לשבח את השם יתברך מתוך הנקודה טובה, מתוך השמחה, שאדם נכנס לתוך המחשבות הטובות, לתוך האמונה. דווקא על ידי מחשבה טובה, להתנתק מהרוח הרעה, שזה המחשבות הרעות, להיכנס לתוך המחשבות הטובות, שזה העניין של הדבקות, זה העניין של השמחה, העניין של האמונה. אז רואים שגבר בן אדם כתוב ספר המידות ששמחה זה גם תשובה, גם סגורה לפרנסה. אז מה לא עושים בשביל פרנסה? גם כן שמחה. לא
כמה דברים, רק התחלנו טיפה למנות כמה דברים, כמה דברים רבנו רחום נהיה לשמחה, כמה דברים תלויים בשמחה. אם האדם הוא בעצבות שלו בית, יהיה לו? רבנו הקדוש של רמיית הנביא מבטא הלכות שלמים על העניין הזה של כל התפקיד של האיש זה לשמח את האישה. האישה מתקווה, יגון והנחה מתאחזים בה. זו עבודה גדולה. ענתה מצויגה. מה? ענתה דימתה מצויגה. כן, יש עניין גדול שצריך לשמח את האישה. השכינה, שמח את השכינה. בלי שמחה, האישה אם אתה לא שמח, אין שלום בית, כל אחד יודע. אם היא לא בשמחה, תחילים בו לעצרו. אם היא בשמחה, אתה גם כן בשמחה. אם אתה משמח את האישה, אתה שמח את עצמך. אין לך יותר טוב בכם, בטוח. אז זהו כמה דברים יש לנו בעניין של השמחה. עכשיו, אם בן אדם בבית הוא מקפיד, כל יום קפדן ועצור, הילד שלו יוצא להיות כמו? למה שיוצא להיות כמו? כלומר, גם אני עצוב שאני אגדל כמו אבא שלי גם. אני גם כן עצוב ודוקא כזה. אבל אם הילד רואה שאבא שלו שמח עם התורה, שמח עם עבודת השם, הוא שמח בחיים, הילד רוצה להיות כמו אבא שלו גם כן. חינוך ילדים גם משהו. אם נמשיך לחפש, נמצא עוד אין ספור של דברים. אין ספור של דברים וכמה השמחה היא דבר חשוב עד כדי שרבי נתן אומר אם אחד קורא את כל מה שרבן אומר בעניין השמחה גם אפשר לזכות על ידי השמחה אבל מה חס ושלום מפסידים שאין שמחה אז הוא מפחד בגלל בשמחה אבל לא מתוך יראה, מתוך יראה רבן אמר אני יוצא של יראת שמיים מתוך היראה כשאדם רואה את כל הדברים שצורים על השמחה. הסיפורי מעשיות במעשייה של שבע בטר. שרבית השם במעשה הזה גילה סודות נוראים. עד כדי כך שהתבטא פעם אחת שאם אפילו לא היה אומר שום תורה ושום מעשה ורק היה אומר, כל מה שגילה היה רק אומר, אתה רק את הסיפור הזה, שבע בטר, עם כל העומק שיש בסיפור הזה, גם כן לא היה חידוש גמור. ואיך מתחיל הסיפור הזה? הסיפור הנשגב והנורא הזה, מספר לכם איך היו שמחים. היה רבנו מספר שהיה מלך שמסר את המלוכה על בנות חייו, והיה בשמחה גדולה, ברוך השם יהיה לו ממשיך, יהיה לו יורש. בתור שהיו בשמחה, מה המלך לבן שלו? תראה, אני רואה בכוכבים שאתה עתיד לרד מהמלוכה. אבל כשתרד מהמלוכה, אמר לו דבר מוזר, מה לעשות? מה תעשה כשתרד מהמלוכה? תהיה בשמחה. תהיה בשמחה שאתה ירד מהמלוכה. כאילו הפוך, כשאדם ירד מהמלוכה הוא עצור בדרך כלל. תראו לי איזה אחד שירד איזה נשיא או ראש הממשלה שירד מהמלוכה שלו, שהוא בשמחה. אפילו שהוא במלוכה הוא בעצבות, כל שכן שהוא ירד כשאתה יורד מהמלוכה תהיה בשמחה. המשיך אומר לו דבר עוד יותר מוזר בהמשך. אם אתה לא תהיה בשמחה כשאתה יורד מהמלוכה, אף על פי כן אני כן אהיה בשמחה, אומר לו אבא שלו. אני אהיה בשמחה שאתה לא מלך. כי אם אתה לא יודע להיות בשמחה כשאתה יורד מהמלוכה, אתה לא ראוי להיות מלך. יש פה דבר כזה מעניין. להיות בשמחה כשיורדים מהמלוכה. אבל אם אתה תהיה בשמחה כשאתה יורד מהמלוכה, אזי יהיה בשמחה יתרה. זאת אומרת, יש שמחה רגילה שהכל בסדר, אין שום דבר, ברוך
כמו שהם ניסיונות מיוחדים, הם קשיים מיוחדים ושמחה פשוטה. אבל יש שמחה מיוחדת. הבן אומר, עיקר שלמות השמחה זה שמכניסים את היגון והנחה לתוך השמחה. זאת אומרת, אתה לא שמח מטבעך. יש לך דאגות, יש לך דברים שמציקים לך. יש הרבה דברים מה שמפגיעים ליהודי כל יום בחיים. להיות בשמחה, והגלות, וגלות השכינה, והרבה הרבה דברים. והפרנסה, ומה לא. אבל אם בן אדם הוא בשמחה כשיורד מהמלוכה, מה יש בזה בעצם? למה המלך אומר לו שאתה יורד מהמלוכה תהיה בשמחה, ואז אני אהיה בשמחה יתרה, שזו המעלה הכי גדולה, להיות בשמחה שאתה לא במלוכה. אז גם בעבודת השם, הרי אומר, ככה למה, פרשו לנו עד שיש לומדים את הקדמה של המעשה הנורא הזה. התכלית שהזבנו לעולם הזה, של לעבוד השם. באנו לעולם הזה לעשות את עצמו של השם בעולם. יש לנו ספרים, הסתבך שמה לרב, ספרים, שכן ארוך, שנה, גמרא, הכל יש לנו. איך לעשות מה שהשם רוצה. כל יהודי שיש לו אמונה והשם יתברך, פותח את הספרים והוא משתדל להיות יהודי, כמו שכתוב בספרים, כל אחד, לפי שכלו, לפי כוחו, לפי מסירותו, לפי תמימותו ואמונתו. כשאתה במלוכה, הרמון אומר, מה זה מלך? מלוכה בפשיטות. זה שאדם הולך לו כמו שהוא רוצה. המלך, מה שהוא אומר, צריכים לעשות. תביאו לזה, תעשו זה, מה שהוא אומר, עושים. שרצונו של אדם מתמלא לו, שזוכה לעשות. הדברים שהוא רוצה לעשות, זה נקרא שהוא במלוכה. כמו מלך שמה שהוא רוצה צריכים לעשות, אז ככה הוא מצליח לו, מה שנקרא, בלשון הפשוטה, שהולך לו בעבודת השם. ליהודי, מה זה נקרא שהוא במלוכה? שהולך לו בעבודת השם. מצליח בתורה, מצליח בתפילה. מצליח במידות הטובות, כל מה שיהודי צריך, מצליח בזה, זה הצלחה אמיתית, הצלחה נצחית. מרגיש חיות בתפילה, אהבת השם, יראת השם, אהבת ישראל, אוהב את היהודים האחרים, מתפלל לכולם, אכפת לכולם. ובמלוכה, באמת יש לנו על פי הסוד, מידת המלכות, זה בדיוק הפוך מה שנדמה לאנשים בעולם הזה. מדינת המלכות זה ביטול. ואני תפילה, כמו שמודדים אמרו. אני זה המלכות, ואני תפילה, אני כלום. המלכות של דוד המלך זה שהוא כלום. שהוא כלום, ממש כלום, הוא מרגיש את עצמו עין באפס. זה המלכות. זה המלך של ישראל. שכולו עין כאן גדול. כולו ביטול לשם דבריו, כולו אמונה. כולו שפלות ואהבה. ויש כזה דבר, הבן אומר, מי שרוצה להתקרב לשם יתברך, יעלו עליו עליות וירידות בלי שיעור. אם תרצה להתקרב לשם באמת, להיות יהודי כמו שצריך, רבינו מבטיח לך, יהיה לך עליות וירידות בלי שיעור. מה זה בלי שיעור? אי אפשר למדוד את זה, זה יעבור עליך. חברים, עליות, ירידות, עליות. הבן אומר, מי שרוצה להתקרב לשם באמת, הוא חייב להיות בקיא ברצון ושור. תורה עברה, הבן אומר. פעם אתה תהיה בעלייה, תצליח, תהיה לך התעלות, וזמן אחר לא יהיה לך, יהיה לך ירידה, יהיה לך קשה, פתאום לא יהיה לך מוחין, פתאום לא יהיה לך שמחה, הלימוד לא יהיה לך. כל מי שזכה ללמוד הזה יודע שלא תמיד הכל זורם ומאיר. יש זמנים לא רע, לא. לא נהיה. חיין בתפילה, כל דבר. אז הבן אומר, אם אתה לא תהיה מוכן, לא תדע איך להסתדר כשאתה בירידות,
אם לא תהיה בשמחה שאתה יורד במלוכה, אז אתה לא יכול להיות מלך. ככה אומר המלך שם במעשה. למה לא יורד מלך? כי באמת המלך האמיתי, כמו שאמרנו, המלך זה מי שממליך את השם. אם אתה, כשלא הולך לך, אתה נשבר לגמרי, אתה בעצמות סימן שאתה לא מחפש את המלך בעצם, אתה מחפש אתה להיות מצליח. אני רוצה להיות עובד השם, אני רוצה להיות תלמיד חכם, אני רוצה להיות צדיק. יש פה, איך אומרים, אגו משופר, גאווה משופרת, רוחנית. כי הכוונה האמיתית שאנחנו צריכים לזכור באמת, אנחנו צריכים לזכור לעבוד את השם, לא את עצמנו. יום אחד, היה לי איזה שכן, שהיה באחת הישיבות הכי, הכי, באמת החשובות. היה לה אדם רציני ומתמיד, ליושב ולומד ולומד. כמה שנים, אחת הישיבות הממש רציניות. לקח ברצינות העניין הזה להיות גדול, והוא השקיע. אבל משהו היה חסר שם בהשקעה, ויום ליום היה יותר עצוב ויותר עצוב. יום אחד ירד הכובע, אחרי זה ירד החליפה, אחרי זה ירד הזה, אחרי זה ירד הזה. יום אחד ראיתי אותו בסוכות, חג השמחה. שמחת אברהם, פוגש את היהודי הזה. נראה אותו שבור, כבר בלי כיפה, כבר בלי זה, בלי זה. ממש ירד מהדרך. אני לא תגיד מה עכשיו הוא שמח, ודאי שעוד יותר עצום מה שהיה מקודם, כן? שאלתי אותו, מה קרה? לא שמחה יהודי. הוא לא ידע מה להגיד לי, הוא הרגיש שבור. אני לא אמרתי לו את זה חס ושלום בשביל לצחוק עליו, למשל. אמרתי לו, אתה יודע, אמרתי לו משפט אחד. ככה השם נתן לי בליבי להגיד לו. ככה הרגשתי להגיד לו. אמרתי לו, אתה יודע למה הגעת למקום הזה? כי רצית להיות גדול. וביום שראית שאתה לא תהיה אף פעם גדול, לפחות חשבת ככה, לא היה לך כבר שווה כלום. אמרתי, אתה יודע, עבודת השם, זה לא שאתה צריך להיות גדול. עבודת השם שצריך שהשם יהיה גדול. אין שום עניין שתהיה גדול. כל התכלית של התורה והמצוות שאנחנו מקיימים זה בשביל להגדיל את השם ואת עצמנו. זהו, הלכתי, אמרתי לו שלום, הלכתי. עברו כמה שנים. היהודי הזה, ברוך השם, עוד פעם הייתי טוב, חליפה, עוד פעם הכובע. התחתן, ברוך השם, והתחיל לבנות בית. יום אחד נפגשנו ממש לא מזמן, בסוכה עוד פעם. מה יש לו? אמרו, תגיד לי, אתה זוכר מה אמרת לי לפני כמה שנים? אמרתי לו, ודאי שאני זוכר. אמרתי, דע לך, המשפט הזה שינה לי את כל החיים. המשפט הזה שינה לי את כל החיים. התחלתי פתאום להסתכל על המציאות של עבודת השם, בצורה לגמרי אחרת. הוא חזר אל התורה, הוא חזר אל האמונה, הוא חזר אל התפילין. כשאתה יורד מהמלוכה, שלא הולך לך בדיוק כמו שאתה רוצה, אפילו בתורה ובתפילה ובכל מיני דברים שאתה רוצה לעשות, פה הסימן, פה הרגע להראות להשם יתברך שבאמת, באמת, באמת, באמת אתה מחפש אותו יתברך. אני לא את עצמך. אני לא מחפש אני להיות גדול, להיות חשוב, להיות אפילו בעבודת השם, אלא רק להמליך את המלך. להיות בשמחה שיורדים מהמלוכה. איי, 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 זה עבודה מאוד מסגבה, מאוד גדולה. כי זה לא חוכמה, כשהכל הולך והכל בסדר, אתה שמח, הנה, אני עכשיו מכובד, אני עכשיו מצליח בלימוד, כולם מכבדים אותי, שאני מתמיד, שאני מגיע בזמן, שאני מצליח, שאני אומר סברות יפות. או בעבודת השם, זה יכול לבוא בכל דבר. אבל שלא הולך לך. פה יש לך הזדמנות להראות לשם שאתה באמת רוצה אותו. לא חשוב לי איך אני אהיה. מי לנו כי רבזו שעליו השלום.
רבי זושה למד ממנו הרבה דברים. עם ישראל למד הרבה הרבה דברים מרבי זושה. עוד אין מה, עדת שירו משה. רבי זושה אף פעם לא יודע את המילה אני. כשהיה רוצה להגיד משהו, אומר זושה רעב, זושה עושה ככה, לדבר עם השם, גם זושה מבקש ככה. הוא לא אומר את השם, אני הוא לא אומר אף פעם. אבל לא סתם, זה היה בכוונה. עשה את זה בכוונה גדולה. אני, אצל רבי זושה, אני זה השם אלוקיך. אין עוד אני, אין עוד אף אחד לא אני בעולם. אף אחד בעולם הזה לא יכול לקרוא אני חוץ מהשם כבר. אז הוא אף פעם לא אומר אני. זושה כל כולו חי את האמונה. מספרים שפעם המגיד הגלוי מזריץ' הוא... הגיעו אליו שני גאונים. אני חושב שזה רבי שמלקין, מינשבור, פנחס, ענותו איזה רבי שני אחים הקדושים האלה. והיה להם קושייה גדולה. והיה להם קושייה גדולה, איך אפשר לברך? כתוב שחייב לברך האדם על הרע, כשחייב שברך על התורה. באותה שמחה, באותה אמונה, איך אפשר באמת לעשות כזה דבר? היו תלמידי חכמים גאוני עולם, אבל הם לא רק היו חכמים, הם רצו לקיים גם. הם רצו לקיים את מה שהם לומדים. בגלל זה הם גם הגיעו למגיד הגדול, למזריץ'. אמר להם המגיד הגדול, למזריץ', יש יהודי אחד, קוראים לו זושה. תלכו אצל זושה. אצלו תלמדו איך אפשר לברך על הרע, שאין שברכים על הטובה. טוב, הלכו לו בזושה. הגיעו לבת של רבי זושה, אמרו בית. מת ליפול כזה, עקום. נכנסים, הקירות מקולפים, כמו שרצפה, הכל הכי פשוט, הכי פשוט שיש כיסית על זה שולחן, הכל. הכל נראה מהעולם הזה הכי הכי גרוע שיכול להיות. אבל זו שכולו מהיר, זו שמקבל אותם באהבה, בשמחה, עם כל הלב והנשמה. הם נכנסים, יושבים, ואז הם אומרים לרב זושה, זושה שואל, מה עושים פה היהודים, מה רוצים? אז אומר להם, אומרים לו האחים הקדושים, אומרים לרב זושה, שלח אותנו הרב הגדול, המגיד מזריץ', כדי ללמוד אצלכם איך לברך על הרעה כשם שמברכים על הטובה. מה נעלה עם רבי זושה? אמרו להם, כנראה יש פה איזו טעות. זה לא יכול להיות, משהו פה לא יכול להיות. זושה מעולם לא היה לו רע. איך אפשר ללמוד מזושה, איך מברכים על הרע, כשאנחנו אומרים לטובה, מעולם זושה לא היה לו רע. זושה שמח בחלקו, זושה חי באמונה. יודעים, רבי זושה הוא היה האח הגדול של רבי אלימלך. היה גדול ממנו בהרבה שנים. והוא זכה להגיע לדרך של הבעל שם טוב הקדוש, להיות תלמידו של המגיד הגדול ממזריץ'. לא סתם זכה, דווקא הוא להיות קבור איתו שם באוהל. עד עצם היה הזה. תלמיד נאמן, תלמיד מסור, דבוק בלב ונפש. השם יתברך, ברבו הקדוש. מלא שמחה, מלא התחדשות, מלא דבקות, מלא רוח הקודש. אבל הכל בצנע הלכת. כל מעשיו של רבי זושה זה עם שמיים. רק השם ידבר צריך לדעת למה הוא מתכוון. רבי זושה עושה דברים נוראים, קצת מה שגילו לנו. יום אחד, נכנס רבי זושה לתוך החדר, איפה שהיה בן מלך, בן מלך רואה שרבי זושה לא ממשיך את המזוזה. בן מלך יודע שזושה יש לו יראת שמיים. אולי הוא לא למדן, אולי הוא לא גאון, אבל יראת שמיים, אותו לא ממשיך את המזוזה. ואז זושה אומר רבי מלך שיבדוק את המזוזה, הוא בודק, באמת הוא רואה שהמזוזה פסולה. ואז רבי אלימלך רואה, התחיל להבין ש...
זה לא בדיוק מה שהוא חשב, יש פה לא. אחיו הוא משהו מיוחד. יהודי מיוחד, מיוחד. איזה מיוחד, איזה שם. מי לנו מיוחד כי הרי זו שם. רק להגיד את השם שלו, זה עושה חיוך אדם. ואז רבי זושה, הוא סיפר סיפור לרבי אלימלך. והסיפור הזה שהוא סיפר לרבי אלימלך, אז רבי אלימלך לא היה מקורב עדיין לדרך הבעל שם טוב, הסיפור הזה קרב אותו לדרך של הבעל שם טוב, המגן מזרש. אחרי זה, כולם יודעים, רבי אלימלך, כל חסידות פולין יצא מרבי אלימלך. היא הפכה להעמיד תלמידים נוראים, מקדושים, להפיץ את אור חסידות. עד אין סוף, אין קץ. וכך עכשיו סיפר לו רבי זושה. אמרו לו, היה פעם איזה איש אחד פשוט. הוא כל כך אהב את המלך, יום אחד הוא הלך, דפק בארמון, בדלת. כן, חשבו לו את הדלת, מה רוצה? קצת מתבייש, אבל הוא התגבר על הבושה ואמר, אני רוצה לעשות, אני מאוד אוהב את המלך, אני רוצה לעבוד אצל המלך. אז שאלו אותו, מה אתה יודע לעשות? לא יודע שום דבר מיוחד, מה שיתנו לי אני אעשה, לא קראת לי מה, עיקר לעבוד משהו בשביל המלך, אני אוהב את המלך, רוצה לעשות משהו בשביל המלך, הוא לא מתרגש. אמרו לו, תראה, עכשיו אין שום משרה פנויה, אבל אתה לא פעם אחרת, אולי נראה, כל פעם היה מגיע הרופא. כן, אני רוצה לעבוד אצל המלך, מה אתה יודע לעשות? אותו סיפור. ככה הוא לא מתייאש, הוא מגיע עוד פעם דופק, הוא רוצה לעבוד אצל המלך. כמו שלום. גם אנחנו רוצים לעבוד אצל המלך, תעזור לנו, נפתח לנו. נשכיל לעבוד אצל המלך, לעשות משהו בשביל המלך, טוב? יום אחד הוא מגיע, הוא דופק בדלת, רוצה לעבוד אצל המלך, אומר לו, כן, יש פה איזו משרה, התפנתה. צריכים מישהו שיעבוד בתור מסיק התנורים של המלך. צריך לקחת עצים, לשים בתוך התנור עצים, לסדר את הארובות, לדעת איזה עצים לשים, מתי להחליף, מתי להוסיף, ככה לסדר את התעלות, שבארובות של המלך הכל החום יהיה ממש נעים מכל מקום. לא שאם זה לא טוב, פה חם, פה קר, פה יותר מדי חם, שהכל יהיה מאוזן. לימדו אותו את המלאכה, והאדם היה כל כך שמח. כך מספר רבי זושה, רבי אלימלך. כל כך שמח שהוא זוכה סוף סוף לעשות משהו בשביל המלך. השקיע והשקיע והשקיע עד שלמד טוב טוב את המלאכה של החימום. השם כך יחמם ליבנו אליו כבר. יום אחד המלך הולך בארמון ופתאום הוא מרגיש כל כך טוב, אומר, החימום ממש טוב, בכל מקום, הנחת הגיע למלך. ממש, תענוג ללכת בארמון. יש איזון בין החום, בכל מקום. מי זה המסיק תנורים פה בארמון? המלך שואל, תשלחו אותו אליי. תראו לעצמכם, אותו מסיק תנורים, תמים אחרי מגיע. מגיע למלך, לובש את הבגדים הכי יפים שלו, מגיע, כולו עובד בהירה ובהמה מול המלך. אומר לו המלך, תראה, אתה עשית לי הרבה נחת, חיממת את הארמון כל כך טוב. אני המלך, אני רוצה לתת לך משהו. תבקש איזו בקשה, אני רוצה לצבא. ויש הזה אומר, אדוני המלך, באמת לא חסר לי כלום. אני אוהב את העבודה שלי, אני שמח זה שאני זוכה לעבוד בארמון של המלך, המשכורת טובה לי, הכל בסדר, לא חסר לי כלום. באמת, אני כל כך טוב לי, לא חסר לי כלום. אז המלך בכל אופן רוצה לעשות לו נחת, הוא כל כך שמח אותו, בכל אופן, תבקש משהו. אז האיש הפשוט הזה אומר למלך, אדוני המלך, יש אולי דבר אחד, יש אולי דבר אחד שאני רוצה מהמלך. כיוון שאני כל כך אוהב את המלך, אם על המלך טוב, יעשה חור קטן בקיר של החדר של המלך.
תמיד, תמיד, כשאני רוצה, אני יכול להסתכל דרך החור לראות את המלך. זו הבקשה היחידה שלי. אני כל כך אוהב את המלך, הדבר הכי שישמח אותי, שאני יכול להציץ לראות את המלך כל פעם. המלך נתן אותו בשמחה יתרה. כל זה מספר, רבי זושה, רבי אלימלך. ואז אומר רבי זושה, אומר רבי אלימלך. מסיק התנורים של המלך זה זושה. זושה, זושה יש לו חור לחדר של המלך. כל פעם שזושה רוצה, זושה מסתכל. הוא רואה את המלך. אבל אתה, בילי מלך, אתה, עם כל תורתך, עם כל גאונותך בתורה, אם אתה תזכה, להתקרב לבעל שם טוב הקדוש, אם תזכה, להתקרב למגיד הגדול המזריץ', אתה תהיה אחד מהשרים אצל המלך. כך היה. זו שאין לו כל מה שהוא רוצה, הוא מסתכל על המלך, מרדכי יושב בשער המלך. לפי אומדם, מה אתם שער בליבר? לזכות להרגיש בלב, בשירות האלה בלבך. אז מה רואים אצל רבי זושה? זושה לא מחפש תפקיד חשוב בעולם. מחפש להיות שר, הוא אדון. זושה רוצה לעשות משהו בשביל המלך, לא אכפת לו מה. זה הסוד, כשיורדים מהמלוכה להיות בשמחה, הוא לא מחפש, הוא להיות המלך, הוא להיות המצליח, הוא רוצה את המלך. אז גם העניין הזה להיות בשמחה זה דבר כל כך חשוב, כל כך כל כך חשוב. הנה שבר אם נתן לו שני אדר, אחד לא מספיק. אולי מרבין בשמחה. קצת נקבל מרבנו, מרבי נחמן, מרבין. לקבל את העצות, את הדרכים, את הרוח. להיות בשמחה בעזרת השם, דברך, שאפשר על ידי השמחה לזכות לכל כך, כל כך הרבה דברים טובים. בשמחה היא עולם החירות. מי ש, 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 שהוא צריך לרצות להיות שמח. אם לא תרצה, איך תהיה שמח? אם לא תבין שזה חשוב. כמו שאתה הולך לעשות איזה עסק, אתה מתעניין איזה עסק, מה משתלם, מה כדאי, איך משקיעים, איך מגיעים, כל דבר. אתה רוצה להצליח בתורה, וכל דבר שאתה רוצה להצליח בחיים.
צריך לעשות ממנו עניין. לעשות עניין מהדבר הזה, כדי להעריך אותו, להכיר אותו ולהחשיב אותו, כדי שיהיה לך רצון להגיע לדבר הזה. אם אתה לא, לא תאמין שזה כל כך חשוב, לא תשקיע בזה אף פעם, אז איך תגיע לזה? כתוב, אשת חיל, כתוב, זממה שדה ותיקחר. אז בברסלב שמעתי פעם, זממה שדה ותיקחר. כמו שהנמר, הייתי פעם נמר, איך הוא מחפש, רוצה לתפוס את הטרף שלו, מסתכל עליו, זומם עליו, כן? זממה שדה ותיקחר. יש כזה דבר שדה, יש כזה דבר התבודדות. בשדה. המלך בשדה. התבודדות עם העדה היומה הגדולה מן הכל, הרבן אומר, תראה, אתה לומד על שמחה, ואתה מסתכל על מה, באמת אני שמח. אתה לומד על אמונה, באמת יש לי אמונה. כל דבר שאתה לומד בספרים, איפה אני יכול? יש דבר כזה שנקרא התבודדות. בכל דבר אחד היו, ראשי תיבות בדל, אומר רבן החידה. שכל אחד צריך שיהיה לזה שעה התבודדות כל יום. בכל דרכי אחד היום, כדי שנזכות לקיים מה שאנחנו לומדים, שזה לא יהיה רק בספר. והשיבות האלה בבכת. אם אני רוצה להיות בשמחה, אני צריך להבין שזה חשוב, אני צריך להתפלל, ריבונו של עולם, תעזור לי, תרחם עליי. לך לי את הלב, שזכיר לי רגע דרכי הבן, תזכה להיות בשמחה, תודות טובות. פעם שהתחלתי, לפני הרבה שנים, כשהתחלתי להתקרב לברסלב, בהתחלה, עכשיו אני כבר 30 וכמה שנים מנסה להתקרב, עוד לא התייאשתי ברוך השם. התקרב בסוף תזכה. התחלתי קצת להתבודד, קצת ללכת בדרכים של רבנו, פשיטות לצאת מהיישוב, ואז גרנו במנואל בשומרון. התחלנו לצאת קצת הטעם של ההתבודדות. הטעם של היין ההונגרי, היין הטוב. יום אחד קמתי בלילה, בחצות. הלכתי להתבודד קצת, אמרתי קבוצות, הלכתי להרים. כמו שהיו כל הברסלבים שאז היו עם הרים. תפסתי שם איזה מקום, ככה, לבד. הסתכלתי על השמיים. אבל האמת, לא הרגשתי כלום. לא היה לי לב, כל כך אותו יום, לא היה לי דיבורים, לא הייתי מה להגיד. לפעמים שבאים להתבודד, אני חושב, אני יכול להתבודד, ישר אני... לפעמים, רב ישראל אמר לי פעם, עליו השלום, על ישראל, בכינו לה. להכיר חסידי ברסלב, זקני תלמידי רבנו הקדוש. מלאים שמחה ואמונה. צעירים בגיל 100, ילדים בגיל 100. אז הוא אמר לי פעם אחת, הלכתי לשדה להתבודד, והייתי עם לב של אבן. אחרי זה חזרתי הביתה עם לב של אבן. ולמחרת שוב פעם הלכתי עם לב של אבן. ושוב פעם חזרתי עם לב של אבן. כך עשיתי הרבה פעמים. ומי שהכיר את עם ישראל, היה כזה מלובב, כזה מלא רגש וקדושה. כל דיבור של רבנו כל כך ריגש אותו והלהיב אותו עד אין סוף. כל דיבור מלכותי מהר"ן, ספר המידות, כל משהו מספרים של כל דיבור, כל מה שקשור לרבנו זה היה מתלהב מזה עד אינסוף. מלא חיות, מלא רגש עבורת השם דברה, מלא שמחה.
אני הכרתי אותו אז, הייתי בן 28, והוא היה בן 88. הוא היה גר פה. פה ברחוב רמב״ם. הוא היה גר שם, אחרי שהוצאנו אותו מהבית אבות, הבאנו פה. פה היה רב יגניק, עליו השלום, אני זוכר אותו. מוטל יגניק. איש פשוט גם כן, מיוחד מאנשי שלומנו המבדים של פעם. אז רב ישראל הלך עם לב של אבן, חזר עם לב של אבן. גם אותו לא הרגש לב של אבן כזה. רציתי לחשוב מה עושים. רציתי לעשות שעקה, כל מיני דיבורים של רבנו, לצוף, איך לפתוח את הלב, איך זה. ואז ככה, תוך שאני מנסה לחשוב כל מיני עצות ודרכים, איך שיפתח הלב להתבודדות עם השם יתברך. אז נזכרתי בתורה שרבנו כל כך הזהיר ללכת איתה, זמרה. וכמה שניסיתי לחשוב נקודות טובות, האמת, גם זה לא שמח אותי. כי צריך סייעתא דשמיא, למצוא נקודה טובה, לדון את עצמו לקו זכות, להיכנס באמת לקו זכות. להיות בשמחה לידי זה. ואם אתה רואה נקודות טובות, אבל אתה לא מעריך אותה מספיק. זה לא משמח אותך עדיין. צריך לייקר את זה ולהעריך את זה כדי שזה ישמח אותך. מה זה נקודה טובה? אין סוף. שורה אני מנהבה. רק כשאדם מבין ומרגיש בעומק ליבו את החשיבות של הנקודה טובה, רק אז הוא יכול לבוא לשמחה לידי. אחרת גם אם הוא יהיה גדול, הוא יהיה בעצמו. אז אני שואל את עצמי, מה אני עושה? עשיתי בשמחה, אז גם הזמרה לא הצלחתי לא בשמחה אותו רגע, אה? זה מה לכם? תודה. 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 צריכים אתם? צריך? כן. צריך? אז הלכתי ככה, הלכתי בערי, אז אמרה, לא מכיר את מה שעשה, בן אומר שלא עשה ניגוד. תשמח שלא, ניסיתי לחפש איך להיות בשמחה. לא הייתי בשמחה. לא הייתי בכלל בשמחה, אבל הבן אומר להתחזק בשמחה, אז אני מנסה להיות שמח. לא עוזר את זה. לא עוזר את זה. תראה את זה קודם, אה? תראה את זה. עכשיו תזמור. עזר.